נאו! שלום! זה מתיו שר, להתראות! ואני נמצא כאן באגם, בפסגה של הר גש, היה פעם הר גש, כאילו, הוא עדיין, אבל הוא כבר לא מתפרץ מזמן. ועכשיו, אני הולך להיכנס לתוכו, ורק שתדעו כבר עכשיו, מאוד מאוד קר, מאוד מאוד קר. וזה האגם פה, הוא בעומק של 300 מטר. נכנסנו! בלי מדריך. טוב, קר לי, קר לי מאוד. קר לי מאוד! מאוד קר פה באגם. אוי אוי אוי! זה מבחן שאני עושה למצלמה, פעם ראשונה שאני נכנס איתה, למים. אני לא יודע, אני קצת מפחד להכניס אותה למים. טוב, מאוד יפה פה, אבל אתם לא יכולים לראות כלום, כי הערפל מטורף על הכל. טוב, מה שחשוב רק, שהמצלמה לא תיפול.